הוציאו את האלוהים של המצרים, לקחו אותו ועשו אותו מנגל. למה? כדי ללמד את כולנו שכדי שתבוא גאולה צריכה להיות הקרבה, צריכה להיות מסירות נפש. אז אני מבטיח לכם בעזרת השם יתברך שאנחנו נמשיך ונשתדל להקריב כמה שיותר, וכולנו ביחד נמשיך למען עם ישראל, ארץ ישראל, תורת ישראל. אשריכם, אשריכם. יהודי לא יכול להרוויח שקל אחד. כשיהודי מתפלל, אין עולם. העולם לא קיים. משיח כבר כאן. כל דבר שקורה לנו, דומר, נשמע תמימות. ככה חסיד בינתיים.